שלום חברים, אנחנו בסרטון הדגמה לגבי ספר פירוש הציורים בקלפי התהילים. מה הכוונה? יש לכם את ערכה א' של קלפי התהילים, ובכל קלף אתם ודאי יודעים שיש ציור המלבן שנמצא למטה, והציור הוא מאוד מאוד מורכב, וזה ממש מלאכת מחשבת איך להבין את הציור, ולהבין את כל הסימנים וסמלים הקטנים ביותר שנמצאים בו, כולל שפת גוף וכולל הכל. אז לשם כך יצרתי ספר מאוד מאוד מעניין, שנקרא פירוש הציורים. אבל כבר בתחילת הספר, אם אני לוקח הרבה מהעמודים הראשונים של תחילת הספר, תשימו לב, כבר בתחילת הספר הוא מדבר על כל מיני דוגמאות של שפת גוף, אפילו על לחיצת יד. אדם שלוחץ לכם יד, לפי לחיצת היד אתם בעצם תבינו בדיוק מה קורה איתו, ומה לחיצת יד הזאת אומרת ומה המשמעות שלה. ולכן, למה זה מאוד מאוד חשוב? כי בקלפים עצמם, בציורים שיש בהם, אנחנו רואים הרבה דוגמאות של לחיצת יד, או רואים כף יד, אז אנחנו בעצם מבינים את זה. אותו דבר גם בעמודים הקודמים יש צורת עמידה, אנחנו רואים איך האדם עומד, איך האדם יושב, ולכן כל החלק הראשון מדבר על שפת גוף, שאני אומר לכם שזה ממש מתנה לחיים, וזה בעצם קורס בפני עצמו, אבל אני החלטתי שאני נותן את זה מתנה בתוך הספר הזה. אחר כך, אחרי שאנחנו לומדים את כל שפת הגוף הזו, שזה מעניין מאוד מאוד, אנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו רואים בעצם שיש לנו כאן את הקלפים, כל קלפי התהילים, בכל הספר, תראו כאן, בכל הספר יש לנו כאן את כל קלפי התהילים. בצד השמאלי של העמוד יש את התמונה של קלף התהילים. איזה קלף? כתוב לכם כאן קלף א', אחר כך ב', אחר כך ג' וכן הלאה. כל הקלפים נמצאים כאן, כל ה-150 קלפים. וכאן יש לנו טכניקה מאוד, שיטה מאוד מיוחדת ומעניינת, איך לפרש כל ציור וציור. שימו לב שכאן זה מדבר אך ורק על הציור. ולכן בטכניקה הזאת יש לנו כאן כללים, איך אנחנו מפרשים ציור. אז למשל, כשאני מביט בציור, הכלל הראשון יהיה מלל. האם יש מלל בציור? אם יש, אני מדבר כרגע אך ורק על הציור. אם יש, אני מתייחס אליו. אין, אני ממשיך הלאה. 2, סמלים ואביזרים. אם יש, אני מתייחס אליהם, מה המשמעות שלהם, הכל גם כתוב לי כאן, אתם לא צריכים לנחש כלום ולא לחשוב אולי ככה ואולי ככה, לא, הכל כתוב לכם כאן. מספר 3, נוף, מה הנוף בא לומר לי, מספר 4 צבעים, מספר 5 מרכז, באיזה מקום נמצאת הדמות שנמצאת בקלף. תראו לכם שיש לכם כמה קלפים על השולחן, וכל פעם אתם רואים את הדמות נמצאת בפינה, היא לא נמצאת במרכז, זה כמו אדם שנחבא אל הכלים. לעומת זאת יכול להיות שהדמות כל הזמן נמצאת במרכז. זה אדם שבעצם הוא נמצא במרכז הבמה. יש לנו אחר כך מספר דמויות. מה זה אומר לי שיש לי מספר דמויות בציור? אחר כך יש לנו שפת גוף, כמו שהסברתי לכם כאן בתחילת הספר. ממש ללמוד שפת גוף, זה מרתק בצורה בלתי רגילה, וזה קורס בפני עצמו. וכמו שאמרתי, נתתי את זה מתנה בשמחה רבה. ואחר כך התחושות הן סובייקטיביות שלכם. מה אתם חשים, מה אתם מרגישים שאתם מביטים בציור עצמו. אחרי שתלמדו את כל הדבר הזה, המדהים הזה, ותפענחו את כל מה שיש בקלף, כולל השיטה שתלמדו ותבינו איך עובדים בכל קלף וקלף. כאן יש לכם סיכום ויש לכם גם מסר, אבל יש דבר נוסף מאוד מעניין. בכל קלף יש פסוק. בחוברת הדרכה של קלפי תהילים יש לכם פירושים על כל פסוק ופסוק, ואתם ודאי מכירים את זה לפי גוון הקלף. פה יש לכם דבר מאוד מעניין. פה יש לכם פירוש על הפסוק שנמצא בקלף, אבל לא הפירוש הדתי של המילה, אלא פירוש פסיכולוגיה עתיקת יומין מעומק של קבלה, איך היא מפרשת את הפסוק הזה, שגם בזה זה נותן לכם מידע מאוד תוספת מאוד גדולה לקלף עצמו. ולכן הספר הזה הוא מאוד חשוב ורצוי לכל מי ומועיל כמובן מאוד לכל מי שרוכש את ערכת הקלפים, רמה א', רמה ב', רמה ג'. אני תמיד אומר, רמה א' חובה לרכוש את הספר. מי שרוצה רוכש גם רמה ב', רמה ג', אבל את הספר חובה לרכוש כי זה מועיל מאוד. כמו שאמרתי, רק החלק הראשון של הספר זה כבר קורס בפני עצמו של לימוד שפת הגוף. אחר כך אתם תלמדו את השיטה, ובאופן הזה אתם תוכלו לפרש לא רק את הציור הזה, כל דבר ודבר שתביטו בו בחיים, אתם תוכלו להביט בו ולפרש אותו לפי הכללים שכתבתי כאן בשיטה הזאת, והנה יש לכם
משהו מאוד מאוד מועיל, מוצר מאוד רציני ומועיל, שזה ספר הפירוש של ציורי הקלפים, של קלפי התהילים. שיהיה לכם בשורות טובות, כל טוב לכם ובהצלחה.